לכן ברוך שם כבוד נאמר בלחש. שואל הבן איש חי בקיומיותו. אם זה כך, למה ביום הכיפורים, כשהכהנים והעם היו כל משתעבים, היו שומעים, שם השם בורד, שם דמיקים של כהן גדול, ועונים ועונים ברו שם, מה אתה עשית עכשיו? אתה סתרת גמרא. במקום המקדש וביום הכיפורים, אין חיצוניים מתגרים. אל תפחד. וגם לעתיד לבוא. אומר הבן איש חי מסיים את הגאונות שלו ככה. זה מה שדוד ביקש, זה עכשיו צירוף רבותיי. זה מה שביקש דוד המלך. למען אחי ורעי, אדברנה. לא בלחש, אדברנה. מה אני אדברנה? שלום בא. מה זה שלום בא? הבנת מה זה שלום בא? אומר רבי נשחי, זה ראשי תיבות. איזה? מרושם. או! מרושם כבוד מלכותו. שמעת? בעתיד לבוא, אני מבקש דוד המלך ללמוד את המקדש, ושאני אזכה שכל העם יאמרו ברוך שם כבוד. צירופי אותיות, הבנת? זה צירופי אותיות. נפלא. נו, מה, מה? יש צימאון. אשריכם ניסי. מה שעה עכשיו? עשר. הם רוצים עוד נקודה לראות. כן. סיבחת אותנו. בסדר, אשריכם ניסי. תאמת. אשריכם ניסי. טוב. יש כתבי יד חדשים שהרי מצא? אני מתפלל על זה. לא, אבל הרב מצא משהו בפועל, איזה עמוד שתיים? של הרב? עדיין לא. לא, יש לנו כמה חלקים שהבאתי אותם פה במאמרים. כן, אני אומר, שהם חלקים. מעבר לספרים שהותפסו. עוד לא. כמה ספרים היה בשביל? שתי חדרים? שישה ספרים, שניים מהם ברוך שמצאנו, ארבעה אנחנו עדיין ממתינים. עמית, אם לא קרה ומים. לא, אבל אני אגיד לך מה. תחילה. אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים דבר אחד. הנה, עמית, עמית, מה יקרה? שיש לנו פה, וזה מה שאני עושה עכשיו, כשאני עורך את ספר מחדש, אני מביא נקודות שהוא כתב על שאר הספרים, למשל ספר החיה, אז הרבי אברהם מזכירה שמבאר את הספר, אז הוא אומר, כמו שכתוב בספר החיה. אז אני מביא משם כמה תובנות. והוא מצטט אותו, נניח, 10 פעמים. או כמו שכתוב בספר מעורר אור, למשל מה שאמרתי לכם, על עניין של השם של האדם שמחולק לפי 4 יסודות, הוא מביא את זה במעורר אור. אז הרווחתי שם הטבלה, ועשיתי מזה פה טבלה. אז כל מקום שהוא מזכיר, אני בונה מזה מאמר. אז הרווחנו חלק מהדבר, כן? וכו' וכו' וכו'. ואיפה מוצאים את הכתבים? תראה, הכל... אומרת הגמרא במועד קטן, הכל תולי במזל ואפילו ספר תורה של ברכה. הקדוש ברוך הוא גלגל. שימצאו שני הכתבים האלה, אני ביקשתי על זה, הייתי בציון שלו כמה פעמים, וישבתי, פשוט ביקשתי שזכות הצדיק תעמוד לי, שימצאו הכתבים. וכל פעם שחזרתי, מצאתי כתבי עליו. ספר המלכות וספר צדוק. אז מתי הרב נוסע עוד הפעם? נסעתי השנה, ביקשתי על זה. כי הסיעתי את שמי גם למצוא וגם לערוך את ספר המלכות מחדש. אז בני לבני, בתוך הספר אני מגלה קטעים מהארבעה כתבים שלו. אם ירצה השם, יתגלו גם שאר הכתבים. אם השם ירצה, אתה יודע מה? אני אגיד לך יותר מזה. כשאני יושב לפעמים ימים כלילות, לפעמים קם הלילה, מנסה לישון, לא מצליח קם לספר. אני מרגיש שלפעמים סיעתי את שמי כזאת, שאני דולה מהציטוט של הספר כמה רעיונות שהספר התכוון אליו. וזה כבר דבר גדול. ובעזרת השם, אם השם מזכה אותנו גם למצוא עוד כתבים, אני לא מתייאש עם זה. הוא יספר את הסיפור מציני של הכתבים, הרב אמר שעשה את הנשמע. תראו. הקדוש ברוך הוא גלגל אותי בגלגול שבהתחלה לא הבנתי אותו. הבעיה. הייתי מגיע לשבת אצל חמי, הרבה שבתות, אני אפילו הולך ברגל, והיינו עומדים בצהריים, זוהר הקדוש, שבת. אחרי 2-3 באותו בית כנסת שהייתי הולך ללמוד איתם זוהר הקדוש, הגיע הרב אחד, תימני, זקן מאוד, תלמיד של הרב מרדכי שרב. והוא החליט, מסיבה שלו. מה השם שלו? הרב טוב הכהן.
זכר צדיק וקדוש ברוך הוא. היה איש צדיק ומסתיר, מצניע את עצמו. בעיר? מה? בעיר? לא, בירושלים, סתם בירושלים. בשכונת בקה. הוא לא היה גר בבקה, הוא עבר לגור בבקה. מסיבה כלשהי, לא יודע מה. בכל אופן, תשמע. אמר לנו, טוב רבותיי, אנחנו נתחיל ללמוד ספר יצירה. כך הוא אמר. מה זה ספר יצירה? תחיל להסביר. והתחיל לבאר. ולומדים את פירוש הרמב"ן, והראב"ד, הרב שבתאי דנולו, ועוד ברורים, לומדים ומסביר בטוב טעם. וכך אנחנו, קרוב לשנתיים, שבת, שבת, לומדים ספר יצירה. יפה מאוד. אגיד לכם את האמת, חס ושלום, לא מתוך... אמר לי פעם, אומר, אני לומד בעיקר בשבילך. למה? יש לנו שם זקנים. והם חטפו, אתה יודע, כל אחד חטף קצת, אבל לא, לא היו... חליפים. לא היו כל כך, בוא נאמר... חליפים. מעורים בכל העניין. היו, שומעים מה ששומעים, זהו. אני הייתי שומע אותו, הולך הביתה, יושב על החומר. מקשה לקושיות, מתעניין. אני רואה סוד האותיות, הייתי משתאה מאוד, ואני יושב בבית, לומד ספר יצירה. בא בשבת, לומד איתו. טוב, הוא נפטר מן העולם, אחרי שנתיים משהו. הספרות הזאת של רבי, של צירוף האותיות, עניינה אותי. התחלתי להתעניין ברמח"ל, בן איש חי, בחידושים שלו. האור החיים הקדוש הרבה פעמים הייתי צירופים, אבל לא כשיטה, כן? לימים, כשהתחלתי להתוודע, לא ברמה של הרב אברהם הסורי, אבל התחלתי להתוודע לספרי חכמי מרוקו, במלכי רבנן, בנר המערב, אז אני התחלתי לראות מה הספרים שהם כתבו. וכל פעם שאני יכול, קונה ספר. אצל הרב הביטבול, קונה פה, קונה שם, ומתחיל ללמוד בספרים שלו. ואז אני רואה, הרמב״ם אלבז למשל. יש אנשים מתערותם, אפילו לא יודעים שיש הרמב״ם אלבז. הוא כתב אחד הקודש, כתב פירוש קבלי לפני האריזה לסידור. טוב. אגב הלילה, היורצייט של רבי רפאל משה אלבז, זכר צדיק לברכה, שהיה אלוף בשבע החוכמות ובצירופי אותיות. ברמה. וכתב ספר שירה שיצא במהדורה אקדמית. ספר השירים שלו. איזה שירה יש לרבי רפאל משה אלבז מספר. טוב. אז אני קורא רבי דוד הלוי מסביליה, כותב הרב החידה, ספר יקר הערך על צירופי אותיות עבד. וספר הצירוף על קבדלת שיטות הצירוף עבד. הוא כותב. אני אומר איפה הספרים הם בחרם, איפה אני רוצה לדעת איפה הספרים הם. אבל לא יודע, איך אני יודע, אני יודע איפה הספרים. יש לי מאמרים, מישהו כתב. הוא ראה אותם אחידה, במי כתב? הרב אחידה כנראה ראה שרידים מהם. הוא ראה, לפניו ישבו כל כתבי היום. הוא היה גאון עולם עם זיכרון פנומנלי, ויש אומרים שכשהוא הגיע לוותיקן, הוא השביע שם והעתיק ספרים. הוא נשא חן בעיני כנראה הדוכסית שמה, ונתנה לו רשות לרדת ולראות ספרים. לא לקחת אף ספר, רק לראות. אין צילום, אז הוא העתיק. לכן תיקח את השבעים ספרים שלו, תראה שהם מלאים בחיושים כל הקצוות. פשט, רמז, רסוד, לא היה גאון. הוא והבן איש חי, זה משהו, יצירות אדירות. אתה לא תופס איך אדם בר אנוש כתב על כל חוכמות התורה, בכל הענפים שלה, בכמות אדירה כזאת של ספרים. איך בן אנוש מספיק לעשות דבר כזה? זה לא מובן. אני אומר, איפה הספרים האלה? אני מעניין, מעניין אותי לדעת. והתפלאתי יותר למה. כי אחד המפרשים של ספר יצירה, אבישתאי דולולו, הוא כותב דבר פלא.
והרמק מביא את זה. הוא אומר, ידוע שהיה בעיר פז, עיר התורה פז, ספר הצינורות. אני אומר, מה זה ספר הצינורות? את הגאונים זה. איפה הספר הזה עכשיו? ספר הצינורות. הסתדעת זה. אני חושב להדענו לו לפני מה, שירה שמביא אותו בפירוש, כל פעם. מראה לך כמרה שיהיה בקי בכל מכמני התורה. תשמע, אני אומר, מה זה ספר הצינורות? מצאתי, הרב פריסטיק, אחד מהמפרשים, הסביר על ספר הצינורות, שבעצם זה אלכסונים, שכל אות היא אלכסון, וממנה נשפעים השפע, כל רמת השפע מכל אות, בצורה אלכסונית, וזה צינור, כמו צינורות. הנתיבות חוכמה. כן. על המדבט, הכבד ועשר ספירות, זה צינורות. והיה ספר עצום שעבד לנו חבל דעבדים, ספר הצינורות. זה מגרה אותי לדעת מה זה הספר הזה. לרבי ניסים מלכה כתב ספר אדיר, הוא שיבח אותו מאוד, סניף מלוכה. איפה הספר הזה? אין לנו. עבד. וכולם, כל המפרשים מצטערים, אומרים, זה היה ספרות אדירה בחומת צירופים, ואין לנו. יום אחד, הלכתי לרב הביטבול, ספרי הספרדית, ואני מוצא ספר חדש. ספר קטן, ספר רגיל, במהדורה רגילה, ספר המלכות. מסתכל, רבי דוד הלוי. כי מה קרה? לפני בערך 60 שנה, הרב טולדנו, אני אסביר, הרב טולדנו, רבי יעקב, כן, משה, הוציא ספר המלכות בטעות. הוציא ספר קטן, לא גדול, וכתב עליו, זה ספר המלכות לרבי דוד הלוי. כשהגיע לארץ, חוקרי האקדמיה אמרו לו, זה לא הספר. אמר להם, איך אתם יודעים? אמרו לו, שתי סיבות. וזה אמיתיות. חוקרי האקדמיה, שהוא היה בקשר איתם. סיבה ראשונה, הספר הזה הוא לא ספר סיסטמטי. זה ספר, פתאום אתה רואה מאמר פה, מאמר שם, מאמר שם, מאמר שם, בלי קשר אחד בין שניים. ואתה גם מבין שזה לא יוצר אחד כתב אותם. והם לא מדברים על צירופי אותיות, והרב החידה כתב, ספר המלכות, צירופי אותיות. אחד. שתיים. לפעמים חוקרי האקדמיה עזרו. אמרו לו, יש ספר של הרב אברהם קוריאק. מסוירה. מאור ושמש. ושם מופיע פרק ראשון מספר המלכות. והראו לו את זה. ושם זה צירופי אותיות. וכתוב שם בהדיה, אני דוד בר שמואל הלוי מסביליה. ספר המלכות. זה? טוב. אז עכשיו צריכים לחפש ספר המלכות. ויש לנו רק פרק אחד. זהו. וגם הפרק הזה מתוך למד בית הלכות שלו, רק חלק נמצאות. אני נגיד 20 או משהו כזה. זהו. אז אין לנו ספר המלכות. פתאום אני רואה ספר המלכות. מעיין בו. רואה ספר המלכות 9 פרקים, כמו שהוא בנוי. ואז קורה דבר מעניין. מי יוצא את המהדורה השנייה? המהדורה הזאת, זה המהדורה הראשונה בעצם, כי זה הספר הנכון, הוציא דוקטור גד עמר מפריז. עכשיו, כשהוא בא לשווק את הספר אצל הרב הביטבול, אז הרב הביטבול אמר, תשמע, הספר כמו שהוא אני לא משווק לך. אמר לו, למה? מה עשה הדוקטור הזה? הוא דוקטור רופא שיניים, הוא לא מבין בצירופי אותיות, אבל היה לו כתב יד מאבא שלו. היו לו הרבה כתבי יד, היה לו כתב יד ספר המלכות. הוא כתב 100 עמודים, 500 ספרים בעברית, הקדמה בעברית, 500 ספרים, הקדמה בצרפתית. אני קורא בעברית את ההקדמה שלו, ואני נבהל. ההקדמה שלו כותב לרבי דוד לוי, ואז הוא עושה השוואה בין הקבלה היהודית, לקבלה הנוצרית, לקבלה המוסלמית, לקבלה המסופוטמית. דוקטור שינה? אתה אומר, ריבונו שלם, ספר של רבי דוד הלוי, מה אתה עושה? אמר לו,
הרב אביטבול, תרשה לי שווק לך את הספר? אני מאוד רוצה שווק את הספר. תוציא את הספר עם הקדמה קצרה, יש לו איזה 30 עמודים בהקדמה השנייה, בלי כל הדיבורים האלה שדיברת על המוסלמים והנוצרים, מספטם, זה תשמיט את זה. אז הוא באמת עשה ככה. הוציא עוד ספר, וכתב בו הקדמה, גם בעברית, גם בצרפתית, הקדמה של 30 עמודים, ובו לא כתב את הדיבורים האלה. קצת רמז להם, אני הערתי על זה, אבל לא כתב בצורה שהוא כתב נוראית, כמו במהדורה הראשונה. אני לומד בספר, וכשאני לומד בספר, אני מעיין בו לפני ולפנים, וכותב הערות על הספר. ואני רואה, על פי מה שאני למדתי, שהוא עשה הרבה טעויות. עכשיו, אין לי כתב יד להשוות, אבל לפי סברה שלי, אתה רואה דבר שאין אפשרות שזה יהיה כמו שהוא כתב. נניח שבהלכה עצמה הוא לא טעה, אבל בפירוש אתה רואה שיש דברים שפתאום הוא מביא לך צירופים שלטיות ושמות, ואתה מבין שיש פה סדר לא נכון. לדוגמה, נגיד, אני סתם נותן דוגמה, נניח שיש שם אב. שם אב זה הוויה במילוי יהודים. עשה לך שפיצום קופצת מילוי יהודים. אז זה לא שם אב. דוגמה, לא עוד ככה, דוגמאות וחשבונות. ואני רושם, אבל אין לי כתב יד. הייתי אצל רבי דוד רעלי. בברכה של הרב ברוך שפירא, זכר צדיקותו של רשע, אמר לי, תלך לרבי דוד הלוי. ואני הופתעתי שהוא כבר יודע עליו, ואני מפתה יודע עליו. הוא אומר, אני לומד בתורתו בחצות לילה. הוא מחכמי אספמיה, אספמיה ספרד, אספמיה. ואני מברך אותך שתצליח. ואני הולך. והלכתי אליו, הייתה כסיעת הנשמיה, ומטוס עצר בכלל, אני אחר לטיסה, וחמש שעות עד שהגיע המטוס, זה היה פלא פלאים מה שקרה שם. וביקשתי אצלו שתי בקשות. אחת, בפעם ראשונה שבאתי, לא ידעתי איפה הוא נמצא, הנהג מונית לא ידע איפה הוא נמצא. הגענו ומיד מיהרנו לשדה התעופה, וביקשתי שתי בקשות, 10 דקות איתי, 5 דקות איתי אצלו. אחת, שאני אמצא כתב יד, ספר מהות. שתיים, ביקשתי שהמטוס לא יצא בזמן. המטוס יצא אחרי 5 שעות, והדבר השני, חזרתי לארץ, פרופסור הרב משה אמר, נתן לי כתב יד של ספר המכון. כאן מלוד, יש לו כאן את המכון. נתן לי ספר, כתב יד. אז עכשיו מה אני עושה? אני משווה בין הספר הנתפס שאמרתי לכם, לכתב היד שלי. ואז גיליתי גם סתירות וגם השוואות, כתבתי אותם בפוטנוט. ותיקנתי תיקונים. זה לא כתב יד מקורי, זה העתקה. מה? לא, לא, בוודאי שלא, אבל לא משנה. תביא לי את 4 ספרים, רק העתקה. זה לא משנה. תמיד יש חשיבות למקורי, אבל איפה תמצא כתב יד מקורי של זה? של סידנר ביעקב חצר, של אור החיים הקדוש, של הרמב״ם, איפה תמצא? ספר של רבי שמעון שבזי שמתפך זה... בסדר, אז מה הוא חושב? אז יש לי... כן, רבי שמעון שבזי שהיה גאון עולם, גם בתחום הקבלה ובשירה. הכתב יד שלו היה מוכר בתימן. בסדר. בסדר, אז אתה תמצא, אבל כמה תמצא כאלה? מעטים שבמעטים, רובה דרובה. אתה לא מוצא כתבי יד של אותם מחברים. גם בדרך כלל לא הם כתבו. איך כתוב בזוהר הקדוש? אמר רשב"י, ענה אמה לכו. רבי אלעזר ברי אלעי, יחזור אחריי. רבי אבא יכתוב, ואתון תרחשו בשפתיהו. רבי נתן כתב את השמועות של רבי נתן. והמגיד ממזריץ' ורבי יעקב יוסף פולנה כתבו את השמועות של הבעל שם טוב. ומערכו של האריזל. ורבי אברהם אבו חצרה העתיק והדפיס את הספרים של רבי יעקב החצרה. וכמעט בכל מקום אתה מוצא שזה הרב והתלמיד, כמו משה ויהושע. הרב והתלמיד. יש תמיד את המציאות הזאת. ואז העתקתי. הוצאתי לאור את הספר. העורך של הספר הראשון רצה לתבוע אותי תביעה משפטית. אבל לא היה לו קייס. שלחתי עורך דין שהראה את כל התיקונים שעשיתי ואת ההשוואות ואת צילום של כתב היד שלי. יש לי כתב יד. מותר לי לכתוב מכתב יד שלי. ודבר שני, אני עושה השוואה, מותר לך להשוות. אם יש לך כתב יד, אתה רוצה להשוות בינו לבין ספר שכתב מישהו, אני לא מעתיק את הספר שלו, אני עושה השוואות. מותר לי להשוות. מותר לי גם לצטט אותו 10 משפטים ולהגיד, כאן אני רואה כאן וכאן אני רואה כאן וכאן אני רואה כאן. מותר. אין שום קייס משפטי בכלל לתבוע אותך.
והספר הופץ בכל העולם, כולל אדמו"רים גם בחוץ לארץ. הכתב יד של אותו דוקטור והכתב יד שהרב אמר הביא לך, זה אותו כתב יד? לא, לא אותו כתב יד. שתיים שונים. לכן זה עזר לי לראות דברים מסוימים. לפעמים אני הסתמכתי על כתב היד שלו, כי בסברה הוא צדק. ולפעמים, או רוב הפעמים... הוא צדק או הכתב יד שלו? הכתב יד שלו, לא הסברה שלו. אבל לא קיבלת את הכתב יד שלו. לא, לא. הוא לא הדפיס את הכתב יד שלו. הוא לא הראה אותו. לא משנה, לא הייתי צריך את זה. הכתב יד שלי היה מספיק מאמן, מהימן וטוב וברור, כך שמספיק היה. רק מה, זה עזר לי להשוות ולראות במקומות שבהם הייתה קושייה וצריך להעמיד, או קיבלתי. הספר הופץ בכל העולם, והרבה הזכירו אותו. הדוקטור הזה ידע מהצורפים? הוא ידע את ה... אני חושב שהוא לא מבין בצירופים. הוא מה אכפת לו על זה? כמו שהוא לא מבין בקבלה. הוא לא מבין גם בקבלה. הוא מבין אולי קצת במיסטיקה, וזאת הייתה הטעות שלו כשהוא בא להשוות בין הקבלה היהודית לבין דברים שהם לא קבלה בכלל. מה זה קבלה מסופוטמית וקבלה נוצרית? זה שטויות. זה כמו להגיד שהמיתולוגיה היא קבלה. הם פשוט גנבו מאיתנו. איך אמר הרב חידה? גונוב גונבתי מארץ העברית. כל מקום שתראה אצל הנוצרים, הנוצרים איך מבסטים את השנה שלהם? מה שהם למדו מאיתנו. מה זה על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו? גנבו מאיתנו מקאמים, הבבלים גנבו מאיתנו שירה, ובכל דבר ודבר, באושרי מסביר הרמב״ם, מה זה כתב אשורי? הרי הגמרא במנחות מביאה דיוק של קוצה של יהוד, אז אתה אומר שזה כתב אשורי? לא, באושרי כישרו מבנות, ירדו לגלות אשור וגנבו מהם את הכתב, וישראל יחזירו את הכתב שלנו, זה הכתב האשורי. לא יענה לדעת שהתורה ניתנה מם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים. איך כתובות מם וסמך? מם סופית כתובה מרובעת סגורה, וסמך כתובה עגולה. עגולה סתומה. זה סוד מם וסמך של הפרסמון, שזה בינה ותבונה, אומר האריזה. אז איך אתה אומר לי כתב אשורי זה מאשור? לא יענה לדעת. צריך להבין את הדברים. אבל גם שאין לו אמונה או שהוא רוצה להראות את עצמו משכיל עוצמו אקדמי, אז הוא ממציא כל מיני שטויות. זה כמו אותם שוטים שרוצים לומר שהזוהר הקדוש לא נכתב על ידי רבי רשב"י. למה? כי יש כמה סתירות. אבל זה לא סתירות. הדברים נאמרו ברוח הקודש. אז רבי שמעון יכול היה להגיד גם מימרות של גמרא שעוד לא נכתבה הגמרא. ודבר שני, יש מקומות שבהם השתרבבו לשונות. השתרבבו לשונות מאוחרות. אבל להגיד שרשב"י לא הוריד את תורת הזוהר הקדוש לעולם, מישהו יכול היה להוריד רק זוהר הקדוש לעולם? אז אני מברי מדעת מה הם אומרים, שמשה דיליון כתב את הזוהר הקדוש. אתם יודעים מה הדבר הכי מצחיק? היום החוקרים כבר יודעים שזה קדם. בוודאי, הם לא רוצים להודות למה, כי רבי שמעון בר יוחאי מגלה לנו את סוד כל המדעים. היום יש חוקרים שמודים כבר. כן, זה כמו שבביג בן, כמו שבאבולוציה, הרב זמיר כהן מראה את זה. מי זה הבר דעת שיבוא ויגיד שכל הקוסמוס, כל הגלקסיות, כל העולם, כל היקום נברא בשיטה של מוטציה ובשיטה של ביג בן אקראי? איך אפשר, מי זה הטיפט? היום תיקח את הווייז, תיקח מכשיר ווייז. יעלה לדעת שאתה תגיד שכפר ג'לג'וליה וכפר קאסם זרקו אבנים אחד על שני ויצא הווייז? מי זה הטיפט שיגיד דבר כזה? אז איך אתה בא להגיד לי שהעולם שלם נעשה רק מהתנגשות של שני גושים, של שני מטאורים? איך אפשר בכלל להגיד דבר? זה הרי דבר הכי טיפשי שיכול להיות בעולם. המוח של האדם זה הדבר הכי משוכלל שיש בעולם. ואתה רוצה להגיד לי שכל הדבר הזה נברא בצורה אקראית, בלי מתכנן על? אז בכל דבר ודבר זה נכון. ואז, ישבתי על ספר המלכות. וכשנסעתי לשם שוב, הבאתי ספר המלכות לציון של הצדיק, ביקשתי שימצא לידיי כסף צרוף. חזרתי, ובאוצרו הטוב של רבי משה עמר, הפרופסור, היה מצאו גם כתב יד של ספר צרוף. הייתה סייעתא דשמיא גדולה מאוד, ומצאתי תורמים, גם בספר הראשון ובספר השני. יוצאתי אותו לאור, עורר עניין בכל העולם. אתה יודע מה, אני אגיד לכם יותר מזה. יש רבנים ודרשנים שיודו בזה, יש רבנים ודרשנים שלא מודים בזה. אמרו לי רבנים ודרשנים
ספר המלכות שינה לנו את כל דפוסי החשיבה שלנו. שינה, הפך את הסדר, עשה כמו rewind, restart. הכל השתנה. אני מסתכל על מדרש אחרת, אני מסתכל על פרשנות אחרת, אני מסתכל על ממרה של גמרא אחרת, על הדאטה, ואני שונה. כי זה תורת ההשראות. נחל נובע מכוח חוכמה. אם אתה תופס את השיטות של ספרות היצירה, לא רק דוד רבי דטרניו, ספר יצירה, רבי אברהם אבולעפיה, הרוקח, זה עושה לך מין סוויץ' כזה, שפתאום אתה רואה, אתה יכול לקבל השראות ולחדש חידושי תורה נוראים, שלא יכולת לפני כן לעשות את זה. לא יכולת. אז אין לך, היית חוטף פה ושם חידוש אקראי. אדם שיודע לאמת, ספר המלכות נתן לנו יסודות אדירים להבין את סוד האותיות, ודרכן להבין הרבה דברים עמוקים בתורה, שהם סתומים. אז יש באמת דרשנים. בני דורו, אתם יודעים את זה של הרב דוד רב? בני דורו? כן, אם הם ידעו? כן, הרי הוא למד ממישהו. תראה, ההשתלשלות הייתה... בספרד הוא לא למד את זה, אולי זה רק... הוא למד, לא, הוא למד בספרד. אני אגיד לך מה קרה. על פי הקבלה שבידינו, לא ראיות, קבלה שבידינו, למרות שיש לזה סימוכים במקומות מסוימים, אברהם אבינו כתב את ספר יצירה, ורבי עקיבא ערך אותו. כי ידוע היה רבי עקיבא בסוד האותיות, בטילי טילים, בטילי טילים על כל קוציות ועל תגים, הוא עסק בחוכמת האותיות. ומשם התורה התגלגלה דרך רשב"י, הגיעה לאריז"ל, הגיעה לכל החכמים. עכשיו מה קרה? בשני מרכזי תורה גדולים, שיטת הצירופים של האותיות מאוד התפתחה. אחד, זה במזרח אירופה. ובראשם הרוקח. הספרים שלו, אני לא... כאילו יש קצת. יש לו גם על צירופים, יש לו שיטות. כן, אבל הוא לא, כי הוא לא מדבר על זה הרבה. יש מקום שהוא מדבר על זה הרבה. והוא כותב שיטות הצירוף, הוא מביא שיטות, הוא מביא 64 שיטות צירוף. הרוקח. ובספרד. עכשיו, יש אומרים שרבי אלעזר גרמיזה לימד את הרמב"ן. בין היתר, לא כמה מורים. אחד המורים שלו היה רבי אלעזר גרמיזה. אבל יש כאילו קצת מורים אצל, אני אצל הרוקח, הוא מביא איך שם חבט יוצא מבראשית, נכון? נו. אבל רבי הרב אמולפיה למשל אומר לגלגל את האותיות. בסדר, בסדר, רגע. תראה, כל אחד מביא את השיטה שלו. זה גם מביא כאילו צירוף? בוודאי, בוודאי. עכשיו. מה שקרה בספרד. אם אפשר הרב ברכה לחתונה של שתי הבנים של מיכאל. מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב ברך את. אמרם הסייג. אמרם הסייג בן. חפשים וחפשים וחפשים. כשהם השתכללו עם האיכון מכשירים, אז גילו מכשירים מסוימים. והתחילו לחפש מעגלים קרובים, מחפשים וחפשים וחפשים. 12 שנה. כבר עברנו מהשכונה. מה קרה? תשמע טוב. מצאו איזה שריד של בדיקת DNA, שערה שלו או משהו כזה. הרי למה כל הסיפור עכשיו של רובוזוב, אומרים שהוא לא רצה. מצאו פתאום שערה של מישהו אחר. יש להם טכניקות היום לגלות דברים, אתה לא מאמין. אז הם מצאו, תשמע טוב. מצאו, תפסו את האבא שלו, של הרוצח. חוקרים אותו, חוקרים אותו, רואים זה לא הוא, אבל זה חייב להיות מישהו במעגל הקרוב אליו, הגיעו לבן שלו, ועדיין אין ראיות, תשמעו טוב איך הם גילו שזה הוא. הוא ירק, חוץ מכבודכם, ירק יריקה. רבותיי, יריקה, פסולת, הוציאו ממנו דגימת DNA, זה הרוצח. כלומר, הקדוש ברוך הוא אפילו בפסולת שיוצאת מהבן אדם, הוא שם חוכמה אלוקית של DNA. אתה מבין דבר כזה? יש דבר כזה בעולם? דבר פלא. זה חוכמה אלוקית.
אז לכן צריך לדעת שבצירופי אותיות, הקשיחות צירף יסודות של אותיות. אתם יודעים, על פי מדרש תלפיות, הבאתי את זה בספר, גם בספר כסף צרוף, יש משקל לאותיות. וזה פלא, כמו משקל סגולי. אתם יודעים, ברזל יש לו משקל סגולי. זה לא המשקל של קילו, יש לו משקל סגולי. כן? המשקל הסגולי הוא ביחס, אני אקח גרם ברזל וגרם כסף, זה נקרא משקל סגולי. זה שונה, בכל יסוד שונה. גם לאותיות יש משקל סגולי. עכשיו תשמעו מה שאומר מדרש אלפיות, הבאתי את זה בו בטבלה. מה הוא אומר? הוא עורך טבלה של ארבע תמותות. תורים, אני אראה לכם את זה, תורים. ככה, אש, רוח, מים, עפר. הוא מסביר. תשמעו. הוא אומר כך. האש יש לה שבע אותיות. הרוח, כך וכך אותיות. המים והעפר, יש להם כך וכך אותיות. סך הכל, 22 אותיות, עם החמש סופיות, 27 אותיות. עכשיו, למשל, היסוד של האש, התמפשן, א', ככה הסדר שלה, א', ה', ת', מ', פ', שינון. אתה למשל יודע, הבן אדם קוראים לו אלעד, דע לך, יש לו יסוד האש דומיננטי אצלו. למה הוא דומיננטי? כי לא רק שיש לו את האות א', אלא שהאות א' היא בראש השם שלו. זה לא באמצע, בצלאל למשל, האלף באמצע. אצל אלעד, האלף נמצאת בראש. אבל עכשיו יש לזה עוד דבר, יש משקל סגולי. כלומר, אמרתי לכם שיש שבע אותיות שקשורות לאש, נכון? א', ה', ת' וכו' וכו'. האלף היא הגדולה מכולם. זה כמו לומר שהאלף היא שבע נקודות והנון היא נקודה. זאת אומרת שאדם שיש לו שם א' בראשית האות שלו, כמו רבי אברהם, יסוד האש שלו הוא הכי דומיננטי. זה נקרא משקל סגולי. זה כמו שעושים, וכשעושים מבחנים, עושים שקלול. מה זה שקלול? נניח שהוא עשה, הוא עשה בגרות וקיבל 10, 100. ובמבחנים המקדימים, איך קוראים למבחנים המקדימים? מבחני המגן, הוא קיבל 90 או 80. עושים שקלול של שניים. ממוצע. ממוצע, יופי. אותו דבר כאן. יש משקל סגולי לאלף. אתה לא יכול להשוות את האלף שלו אלף ללמד. האלף שלו היא הרבה יותר משמעותית. אומר מדרש תלפיות, תשמע טוב. ובזה היה משתמש רבי מאיר בעל הנס. איך? הגמרא מספרת שיום אחד נכנס רבי מאיר בעל הנס, זכותו תעמוד לכם ולנו כל המסעים, כל הישוב, נכנס עם חבריו לאיזה אכסניה, מחוץ לעיר שלו. נכנס, עכשיו מגיע ערב שבת, כל החברים של רבי מאיר שמו את הכסף שלהם פיקדון אצל האדון, בעל הבית. רבי מאיר לא שם. מגיע יום ראשון, אומרים החברים, טוב, רוצים ללכת הביתה, תן לנו את הכסף. אמר לו, תתן לי כסף. מה? הלכו לרבי מאיר. אמרו לרבי מאיר, ראית מה שהוא עשה לנו? אמר, אני לא נתתי את הכסף שלי. למה לא נתת? ידעתי, קוראים לו קידור. קידור תהפוכות הם. אדם הזה הוא לא אמין. הוא לא, למה לא אמרת לנו? אומר, מה עשה רבי מאיר? מה, אתה חושב שהוא הסתכל רק על המילה קידור? ואם בן אדם עכשיו קוראים לו שלמה, מה תגיד, איזה פסוק שיש שם מהות על שלמה? לא, זה לא מספיק. הוא לוקח את השם של הבן אדם. למשל, נגיד שלמה בן רות. מצרף את האותיות. ועוד יודע גם המולד שלו, יודע תאריך הלידה שלו. כל זה מכניס בתוך הקלחת, עושה צירופים, ועולה לו פתאום בהשראה איזה פסוק.
אומר, זה בן אדם נאמן, זה בן אדם רמאי, אל תאמינו, זה פושע. רבי מאיר אהבה בדיק בשמה, היה בודק בשמות. היה לו כוח גדול להסתכל בשמות. למה? כי השם של האדם זה שם הנשמה שלו, כתוב עליו בכיסא הכבוד. הוא יכול לקלקל, הוא יכול לתקן. תלוי בבן אדם. נתפלל ערבית, הרב? אנחנו נתפלל ערבית, בדיוק. בואו נתפלל ערבית. בכבוד, רבי שלומי. תבינו רבותיי, גדולי המשוררים כמו אבן עזרא, רבי דה הלוי, רבי שלומי בן גבירון, ישבו בספרד. וזה לא סתם משוררים, זה משוררים מהקלאסה הראשונה שכתבו בחריזה שהיום כמעט לא קיימת, יתד ותנועה. חריזה מדויקת. אנחנו שבת, והעברות. ראשי המדקדקים, כמו אבן עזרא, הרד"א. זה הגיע ממרוקו לספרד. חלקם הגיעו למרוקו, נכון. מבבל למרוקו. נכון, אבל אתה רואה מה שקרה, נוצר מרכז תורני אדיר בספרד. אתה חושב שהרמב״ם גדל וצמח באבירק? אתה יודע, שהרמב״ם מספר, כך מסופר, שאביו לקח אותו למורו ורבו, הרי ניגש. הרמב״ם היה ילד. הרי ניגש הסתכל עליו, תלמידו של הריף, אל עליו, ברך אותו, מה זה יהיה גדול הדור. הרמב״ם קורא לו מורו ורבו רק מכוח הברכה שהוא קיבל. שבא רמב״ם, גדול החכמים, הרי ניגש, הריף. זה בהגות. רבינו בחייהם, ועוד ועוד רבנים וחכמים שישבו, בעל מנורת המאור, הראשון הקדמון, מור זקני, רבי ישראל אין לקווה השם קום דמו. ועוד ועוד חכמים גדולים, הרעבד, רבי אברהם אבולעפיה בצורת ואותיות, הרשב"א, תלמיד הרמב"ן, רבי יצחק דמינקו, רבי יוסף ג'יקטיליה, רבי יוסף קסטל, גדולי עולם שישבו בספרד. גדולי עולם. מערי ברב, מרן הבית יוסף שהוא מגרשי ספרד. רבי שלמה התקבץ. כל אלה באו מספרד, הקימו עולה של תורה בצפת. עכשיו, גם במרוקו, חלק מגרשי ספרד הגיעו. ומערי ברב שהגיע ליפז, הגיעו ל... אני לא אומר שהרבי שמתי דנינו מזכיר שבמרוקו יש לנו חומת צירות בתקופתו. זה הרבה לפני שהייתה ספרד. לא, הוא כותב, נכון, תראה, קודם כל... במרוקו זה פנה זה נשמע כאילו שם המקור. לפני ספרד. אם זה בתקופת הגאונים... אני לא יודע להגיד לך, תראה, יש אומרים שלמשל, באזור של תפילת והדרה במרוקו, באו מגירוש ראשון, לא מגירוש שני. מגירוש ראשון. בתקופת הגאונים? מגירוש ראשון. בית ראשון. תראה, כן, מתקופת בית ראשון. חורבן בית ראשון. חורבן בית ראשון. כמו התימנים. כן, גם התימנים. גם הג'רבאים אגב טוענים כך. גם הג'רבאים. לכן יש להם הרבה הנהגות מאוד מאוד מיוחדות ומקוריות. בתימן למשל שימרו את זה מאוד, בג'רבה מאוד שימרו את זה. יש להם מסורות של היגוי של תיבות מסוימות. של... חלק מהם ישמרו גם במרוק. נכון, נכון, אז זה מה שאני אומר לך, לכן תדע שיש מקומות שבהם הדברים היו מונים, מאוד מאוד קדומים. כן? שם מזקן. הגרא היה בתוך התמונה הזו של הציבור. הגאון מבין, קודם כל היה מקובל ירקי. והיה חכם גדול שידע לחדש שימושים אדירים גם ב... יש לו הגאות על שולחן ערוך, על פור בית יוסף, יש לו הגאות על גמרות. אתה יודע, למשל, מה שאמרתי לכם, כשרש"י קורא זה גאון מווילנה. גאון מווילנה כותב, אחר הסבך, וירא את העין, אחר הסבך, מהעקידה. כן. אז אומר, סבך, תלך לאותיות שאחרי סבך. מה זה אחרי? ‫אותיות שאחרי סבך זה עגל. ‫סמך, עגל. ‫כלומר, תדע לך... ‫-הגרא יש פירוש את ספר היצירה. ‫כן, פירוש את ספר היצירה. ‫הוא פירוש את ספר היצירה, ‫בוודאי, כן.
העגל כבר מבצבט שם. על עצמך. אגב, יש סמך למשהו אחר. הזוהר הקדוש, בפרשת פה, כותב דבר מבהיר, תראו עד איפה דקות. המידה כנגד מידה. הנהגה אלוקית. אומר הזוהר הקדוש, בא שטן בטרוניה לקדוש ברוך הוא. אמר לו, למה בעקידה אברהם אבינו יחליף את הקורבן? לא ימירנו. הוא היה צריך לשחוט את יצחק. אם אתה אומר 10 ניסיונות, למה הוא אומר ונשובה עליכם? והרבותינו למדים, לעולם יפתח אדם בחיתו. אל תוציא דבר אמיתיך. אל תגיד ואשובה, שהכוונה הוא לא ישוב. ונשובה. אבל מעיקרה, היה צריך לשחוט את יצחק. אז למה אמיר אותו? השטן אמר, אני רוצה את החלק שלי. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך את איוב. אתן לך את איוב, זה יהיה החלק שלך. וגם בו אל תיגע, כי הוא צדיק. רק למה מידה כנגד מידה? כיוון שהוא יעץ לפרעה לא להרוג את ישראל, אלא לענות אותם, ולקחת את ממונם, אז אמר לו אל בשרו, אני נשמע נפשו, אל תיגע. אל תיגע, אל תיקח את נפשו, אין לך רשות. אבל לנגוע בבשרו, במונו, יש לך רשות מידה כנגד מידה. אתה רואה שאחר העגל, אחר הסבח, כבר מזמה שמה הסתפחות מסוימת שתבוא אחר כך. לא מצידו של אברהם אבינו, אברהם עושה קדים, כי המלאך אמר, אל תיגע אל הנער. ספר הפסקות. מה? אפשר לשאול שאלות? ספר המלכות הוא מבאר את החוכמה שמאחורי הציבור, נכון? בקטעים של הרב אבולעפיה הוא הרבה פעמים, אולי אפילו יותר, מבאר איך משתמשים בזה, כדי להגיע להשגה. גם הוא מראה בשיטה קצת שונה. הוא מזכיר את הרב אבולעפיה, הוא למד ממנו. לא למד ממנו ישירות, אבל כמנה. למד מתורתו. רבי אברהם אבולעפיה משתמש הרבה בהשוואות, הרבה בנשימות, בתרגול והוצאה בפה. זהו, אז מה אנחנו למשל מזכיר בעיקר את הגלגול אותיות מרבי אברהם אבולעפיה, ופה רק כאילו יש אלפבטות. נכון. גם מאלפבטות מגיעים להשגה או רק לחידושים? להשגה רוחנית או השגה שכלית של חידושים? בוודאי שאפשר להגיע. אני יודע שהשאלה אם בספר הוא מבאר איך? כן, הוא מבאר בצורה קצת שונה, לא מסיבית כמו שעושה הרבה אברהם אבולעפיה. יותר יומזים. לא, לא, הוא לפעמים גם נותן איך, אבל זה לא נכנס, תעשה את הנשימות האלה. מבין? פחות פרקטי. יש מקומות שהוא גם אומר ההשבעה, אני משביע לכם, הוא כותב. כן, יש כמה מקומות בודדים. אבל הוא בעיקר, למדתם את התורה הזאת. תראה, אני אתן דוגמה כדי שתבין דבר שהתוודעת אליו תוך כדי הלימוד בספר יצירה ובספר המקום. אחת השיטות הפלאיות, בצירופי האותיות, זאת שיטה שנמצאת מעל כולם, מעל השטח. אני מסביר, אני אסביר. אני אגיד. יש שיטות, כל אחת שיטה בפני עצמו, נכון? יש שיטה שבעינה היא עומדת מעל כולם, כי בעצם היא שיטה שמשתמשת בכל השיטות. מהי? אתה עכשיו תלמד בספר. אתה יכול לזכות, למה? אני אגיד לך יותר מזה, לא בספר, בסידור, הרשש. אתה תכוון כוונה בסידור הרשש, או בשער רוח הקודש, אתה יכול לזכות שאותיות ירצדו מול העיניים שלך. ולא רק ירצדו, אלא יתמזגו. וכשהן יתמזגו, אם תזכה, אתה תוכל לראות את החוכמה שבמיזוג שלך. תמיד, תמזגו ואתה לא תבין מה הכוונה. אבל יכול להיות שהם יתמזגו וזה ישלים לך את הכוונה שעשית. זה
וזה מה שנקרא תוכנת העל של הצירוף. איזה ייחוד? איזה מספר? לא, כל ייחוד. יואל חייברתי, ייחוד השתתרות הצדיקים, כל ייחוד שאתה רוצה. התפילה בעצמה. הוא אמר לו על המצח, הקראת פנים ענתה בה. נכון. שם יש לך את האותיות הקטנות והגדולות. זה יותר רב רבי. לא, אבל אתה מבין, אתה יכול... זה ממש כמו הצירוף המצח. כן, אבל זה דבר שהוא אדיר למה. כי זה נשיאת האותיות. על פי השם יחנו, על פי השם ניסאו, משמרת השם שמר, וזה מרכבות שלמות, זה מרכבות, כי זה נקרא מרכבת האותיות. ויותר מזה, זה מגלה את שעת הרצון הכי גדולה. אם אתה מגיע למצב שהאותיות יישאו והקפצו ממקום למקום, שעת רצון גדולה. המוזוז הרבה פעמים בהתנשא שלו אומרים, קרא לו בספר תורה שהיו לו אותיות והוא זרק כזה מטריות או צירופים. זה אומר שזה בלי מאמץ, זה בא בתור השגה. בחוש או בהשגה? זאת אומרת, רואים פיזית האותיות הזאת או שבהשגה הם התחברו? זה קופץ לו הברקה. זה יכול להיות כל זה וזה וזה וזה, זה יכול להיות בשניהם. יכול להגיע למצב שבו הדברים יהיו ממוזגים מכל השיטות שלהם. ופתאום תרוץ לך ממרה של חז"ל. תרד לך תובנה מלמעלה. אתה יודע שפעם שאלו את איינשטיין מה זה גאונות? הוא אמר, זה ניצוץ אלוקי. הברקה אלוקית. הוא אמר, אנשים כמו 90% השראה, 10% מאמץ. בוודאי, הברקה אלוקית. הברקה אלוקית.